חטפה לכל משחקי הכס ולקטלפים, כמו סדרה בילים מתוך לילה ארוך, מהשטיח האדום ועד הסיגריה שאחרי, בעולם, ולכל בלילה, צריך לחזור ליום הרקטלפים של לוס אנג'לס. חפשו אותנו בבלוג שלנו, בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם, בכל המקומות הרגילים. לגגלב. מה זה ישראל? חומוס או פלאפל? שניהם חומוס פלאפל של סמל. תגידי, איך את ממתיקה? סוכרזית? טוב. אבל איזו? סוכרזית סטיביה. עם כנף אחת אי אפשר ללחוץ פה. הצלחת להגיע למסלול? כן. בקושי. אני נחתתי, פיניתי. טוב, הנה, הנה. לנסות? לטוס... לא, אבל הכנס לא נפתחים. אז תקשיב מה תעשה. רגע לפני שאתה נוגע, תחבר מנועים ותוציא מצנח. ממש ככה, שיפט אנד. רגע לפני שאתה נוגע ולהוציא מצנח. זה נחיתת אונס, מה שנקרא. הנה, אני מגיע מכיוון 2.8. אני לא רואה... סליחה, מהפוך מ-2.8 זה... מי צריך עזרה? אלון עודד, מה קורה? אני מתכונן לרייטר 2, אז יש לי עוד כזה. אוקיי, בסדר, תקרא לי. אני מחכה לך. בסדר. מ-0.9 אני מגיע. הנה, אני בנחיתה. שנייה אני אעשה, אבל השיטה שלי עובדת. כל עוד הלך שלך גבוה, אתה לא תתפוצץ. אני לא יודע מה דיברת עם הצרכים בצד שמאל, אני לא משנה, זה שיעור אחר. אוקיי, אני צריך עזרה עכשיו. מה אני צריך? דאבל קיל, לא סתם. לא, אין בעיה, תשמע את זה. ברגע שאתה לומד בדרך כלל, אבל להתיישר... ראית את זה? יפה. וואנה, איזה יופי. הטיל הזה הוא הורג מעצמו, אין בעיה, רק להכין את המטרות, זה סיפור נתן. אוקיי, לאן אני פה? לבולזאי, כן? כן, טוס לבולזאי למיקום הנוכחי שלך כרגע. אני